ישלחו לנו מגדול ועד קטן ימים יפים וגם פחות וביניהם תשובה לכל השאלות יש אלוקים איך הגדול ובעולם הזה נותן לנו הכל בין אפלה וקרן אור את הנתיב אנחנו רק צריכים לבחור וזה ידוע החיים הם מתנה הכל צפוי והרשות נתונה מי שמאמין לא מפחד את האמונה לאבד ולנו יש את מלך העולם והוא שומר אותנו מכולם מי שמאמין לא מפחד את האמונה לאבד ולנו יש את מלך העולם והוא שומר אותנו מכולם אשרינו העם הזה הוא משפחה אחד ועוד אחד זה סוד ההצלחה עם ישראל לא יוותר תמיד על המפה אנחנו נשאר וזה ידוע חיים הם התנה הכל צפוי ורשונה